שהתארח אצלנו, אמנון יעקב ברזילי, התארח גם אמנון שקונט, והספר החדש שלו, אביגיל, ספר מקסים, נפלא, נהדר, מי שירצה לקבל אותו ממני בהשאלה, מוכן בזמן להגיע אליי בסוף אתה מזמין. אוקיי, אמרת לישון, תקבל ראשון. סיפר עליו, הוא סיפר עליו שהוא הולך להוציא אותו. כן, נכון, הוא סיפר שהוא הולך להוציא.